החיים של ג'ורג' סאמרס בבית היתומים לא היו קלים. הוא היה ילד גדול יחסית לגילו, ורוב שאר הילדים הקשיבו לכל דבר שהוא אמר, בין אם זה מתוך פחד או מתוך כבוד. ובכל זאת, החיים שלו לא היו קלים. הארוחות לא היו מזינות ומספקות מספיק, המיטות היו חורקות, והעובדים בבית היתומים נזפו בו כל הזמן. זו הסיבה שהוא חיכה בציפייה ליום שבו הוא סוף סוף יצא מבית היתומים, ויעבור לחיות חיים נורמליים. ויום אחד, כשהוא היה בן 10, הוא הרגיש שסוף סוף זה יקרה. משפחה עשירה רצתה לקחת את אחד היתומים מבית היתומים, כדי שיהיה משרת בשביל הבת שלהם, שהייתה בת גילו. נכון, הוא לא יהיה מאומץ אלא משרת, אבל מבחינת ג'ורג', להיות משרת בבית של משפחה עשירה, עדיף על להמשיך לחיות בבית היתומים העני הזה, עם עוד הרבה ילדים מסכנים. הילדה הסתובבה בין היתומים, וחיפשה את הנער שיהיה הכי מתאים לשרת אותה. כשהיא התקרבה אליו, ג'ורג' ניפח את החזה שלו, מנסה להיראות גדול ובולט יותר משאר הילדים. אחרי הכל, אם היא רוצה משרת, היא בטח צריכה מישהו חזק. היא נעצרה לידו והתחילה לדבר איתו. איך קוראים לך? שאלה. ג'ורג' היה מופתע ולרגע לא ידע מה להגיד. הוא לא היה יכול שלא לחייך, כשהבין שהנה הגיע הכרטיס שלו החוצה. ג'ורג' ענה. ג'ורג' סאמרס. נעים מאוד, חייכה הילדה. שמי שרה אתר. ג'ורג' הנהן קלות. שרה תפסה בסנטרה והסתכלה על ג'ורג' בסקרנות. היא כנראה בחנה אותו, והחיוך על פניו של ג'ורג' התרחב. הוא ידע, היא תבחר בו. זה ברור כשמש. לא כדאי לך לקחת אותו, הוא סתם בריון שאוהב להקנית ולהרביץ. ג'ורג' הרגיש איך הלב שלו צונח בבת אחת. למרות שאיש לא דיבר קודם לכן, הוא הרגיש שהסתרר שקט בבית היתומים. רוב הנוכחים תמהו לגבי הזהות של הדובר, אבל ג'ורג' ידע בדיוק במי מדובר. רוב האנשים התעלמו מהילד הזה לגמרי, אבל ג'ורג' היה בין הבודדים שהתייחס אליו. התייחס זו לא מילה נכונה. התעלל היא מילה אולי יותר נכונה. גם ג'ורג' וגם שרה הפנו את מבטיהם לעבר הנער שדיבר, וראו אותו. הנרי מקסוויל. ילד קטן, כחוש וחלש. היה לו שיער בלונדיני ופרוע, ולא היו לו חברים. פניו של הנרי היו אדומות, אך ג'ורג' לא ידע אם זה מפחד, התרגשות או כעס. הסיבה שג'ורג' היה מופתע כל כך, ושרוב האנשים שהכירו את הנרי התעלמו ממנו לגמרי, הייתה העובדה שבעקבות פגם כלשהו בלידה, הנרי מקסוויל נולד ללא ידיים. רוב האנשים לא ידעו איך להתייחס לזה, ולכן החליטו שהדרך הכי נוחה להתעלם מחוסר הידיים שלו, היא להתעלם ממנו לגמרי. אך ג'ורג', שנהנה מתחושת העוצמה והעליונות, היה מרבה להציק ולהתעלל בהנרי. כמובן, אם הייתם שואלים אותו, הוא לא היה מסביר את זה באופן הזה. ג'ורג' לא האמין שלהנרי יש בכלל אומץ להגיד משהו כנגדו. איך הוא מעז? אתה בטוח? שאלה שרה, שהסתכלה ישר בפניו של הנרי. היה זה מוזר לג'ורג' לראות מישהו מישיר מבט אל הילד הפגום הזה. כן, ענה הנרי. שרה חזרה להביט על ג'ורג', וג'ורג' היה מסוגל לראות על פי הבעת פניה שהיא מאמינה להנרי. ג'ורג' היה עמום, הוא הרגיש שחרב עליו עולמו, והוא לא היה יכול לעשות שום דבר בנושא. שרה חזרה לפנות אל הנרי ודיברה איתו. אם כן, אמרה, אני בוחרת בך. איך קוראים לך? מה? ג'ורג' היה בטוח שהוא לא יכול להיות עוד יותר מופתע, אבל הנה זה קרה. מילא שהיא האמינה להנרי והחליטה שלא לבחור בו, אבל למה שהיא תבחר בך לשלוש חסר הידיים הזה? היא הלכה לכיוון הנרי והתחילה לדבר איתו, אבל ג'ורג' לא היה מסוגל לשמוע מילה ממה שהיא אומרת. מאוחר יותר היא עזבה, יחד עם הנרי, שבעצמו היה עמום מהתפתחות האירועים. באותו יום, ג'ורג' נשבע בליבו, יום אחד הוא יצא משם. הוא לא יודע איך או מתי, אבל הוא יעזוב את בית היתומים הזה, ואז הוא יחפש את הנרי מקסוויל, ויגרום לו לשלם. תודה רבה שהאזנתם לכרוניקת טריאל. סדר ההאזנה לכרוניקת טריאל תלוי לבחירת המאזינים. תוכלו להמשיך לצפות בכל קטע שאתם רוצים. בתיאור הסרטון תוכלו למצוא קישורים לדמויות שמומלץ להתחיל אותם אחרי שראיתם את הקטע הזה. כדי להציע דמויות חדשות לפרסום, הגיבו לתגובה הנעוצה בסרטון. ואל תשכחו לעשות לייק, לשתף ולהגיב לסרטון.